ילדים עם שלושה תינוקות הלכו לטייל בים. גר גדול בא ולשתיים לא היו תינוקות. למה? למה? כי השתיים האלה, התינוקות שלהם, הם השתחררו מהרגליים שלהם כי הם לא החזיקו את התינוקות שלהם עם הרגליים. ואחד החזיק את התינוק שלו עם הרגליים, בגלל זה לא נפל לו התינוק. והתינוק עשה לו סכמה. נכון. לך קדימה!